שלום לכולם, שנה טובה ומתוקה, תשפ"ו תהיה שנת פרו ורבו בגשמיות וברוחניות, בעזרת השם לכולם. רוצים לבאר משהו קצרצר בתפילת היום הרת עולם, תפילה שחז"ל תיקנו לנו במוסף של ראש השנה בזמן תקיעת שופר. אני אקריא את התפילה, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים, אם כבנים, אם כעבדים. אם כבנים, רחמנו כרחם אב על בנים, ואם כעבדים, איננו לך תלויות עד שתכוננו, ותוציא כאור משפטנו קדוש. צריך להבין, קודם כל, מה זה היום הרת עולם? אז בפשט חז"ל אומרים שהרת זה מלשון הריון. כל שנה העולם נכנס לעיבור מחודש, ואפשר להתחיל הכל מההתחלה. לכן עושים גם משפט מיישר קו, ומתחילים שוב מחדש. בחסידות מובא פירוש מאוד יפה, שאומר, היום הרת עולם זה לא רק הריון פיזי של העולם, אלא זה גם הריון בהחלטות הטובות, במעשים שלנו, להוציא מהכוח אל הפועל החלטות שלא עשינו אותם עד היום. שחששנו, שפחדנו, כל מיני חלומות שרצינו להשיג, ולא הצלחנו. היום הרת עולם, היום הגיע הזמן לקחת אותם החלטות וליישם אותם. ואז יש לנו את 10 ימי תשובה, מראש השנה עד יום כיפורים. יום לכל ספירה. לא ניכנס לזה כעת, אלא נקפוץ ליום הכיפורים. יום הכיפורים, היום הקדוש ביותר, הכהן הגדול, האדם הקדוש ביותר, נכנס לתוך קודש הקודשים, המקום הקדוש ביותר בבית המקדש, הוא מתפלל תפילה קצרה. כך מובא בגמרא, במסכת יומא. אלוקינו ואלוקי אבותינו, אם שנה זו אמורה להיות שכונה שתהיה גשומה, שלא יצטרכו עמך ישראל לפרנסה זה לזה, שאישה לא תפיל את פרי בטנה, שלא יעבד המלכות משבט יהודה. זהו, 3-4 משפטים קצרצרים. ואני שואל את השאלה, למה דווקא המשפטים הללו? למה הוא בחר דווקא את המשפטים הללו? אפשר לבחור, השם תעשה שנהיה מאושרים, שנהיה שמחים יותר, שיהיה לנו בריאות, שנהיה קרובים אליך, חסר מה לבקש. דווקא שאישה לא תפיל את פרי בטנה. נכון, חשוב, אבל בסדר. אז אם אנחנו מסתכלים, 10 ימים קודם, אמרנו שאפשר לבקש החלטות. צריך לבקש החלטות. כן? אחרת, אם לא, נהיה כעבדים. אם נבקש, נהיה כבנים. בנים אתם השם אלוקיכם. ואם לא נבקש, חיילה נהיה כעבדים. נמשיך להיות במרוצת העולם כעבדים. אז הכהן הגדול נכנס פנימה ומבקש עלינו, השם תעזור להם. תעזור להם. שאישה לא תפיל את פרי בטנה. שחלילה לא נאבד ולא נפיל את ההחלטות הטובות שקיבלנו עלינו בראש השנה לפני 10 ימים. Okay? במשנה לא מופיע הברכה עצמה של הכהן הגדול, מופיע רק בגמרא. הגמרא זה הפירוש של המשנה. אבל במשנה מובא שהכהן הגדול נכנס ויש משפט אחד. המשפט הזה אומר, הוא מתפלל תפילה קצרה, ולא היה מערך בתפילתו שלא להבעית את ישראל. לשון בעתה. אז כל המפרשים אומרים, טוב, הוא נכנס פנימה, לא להבהיל, לא להבעית את ישראל. חלילה זה אומר שאולי לא יחשבו שקרה לו משהו, אז הוא מתפלל מהר ויוצא החוצה. כי אסור להיכנס לקודש קודשים, סתם כך, אלא רק כהן גדול, רק ביום הכיפורים, פעם אחת בשנה. אבל שוב, חסידות אומרת, שלא להבעית, השם אל תבעית את ישראל, זה אומר אל תגרום חיי לעם ישראל לאבד את ההחלטות הטובות שהם קיבלו על עצמם. כמו שחלילה אישה שמפחידים אותה עלולה להפיל את הוולד. אותו דבר גם כאן, שלא נפחד, שנהיה מספיק אמיצים לקבל את ההחלטות שהחלטנו וללכת איתם עד הסוף. אז השם, אל תבעית את עם ישראל. אנחנו כל כך רוצים
כל כך משתדלים. וזה מה שחשוב, בסופו של דבר באמת. שתהיה לכולם קטימה וחתימה טובה, שנה טובה ומתוקה, קבלו החלטות טובות, בעזרת השם, אומץ ותיישמו אותם. להתראות.